מועדון ספורט אשדוד נגד בני סכנין, אשדוד רוצה ניצחון אחרי 12 משחקים, סכנין בתקופה פחות טובה עם נקודה אחת בסך הכל בשני המשחקים האחרונים. רביבו עכשיו, קבל את זה אוחיון, עוד כדור אחד, קסום באמצע, גם שריקי נמצא, גם מקרייב עכשיו עם הכדור, מצב מצוין לאשדוד, איך זה ייגמר? הרבה מאוד מזל לסכנין, מקרייב הגיב לאט מדי במהלך הזה, אם הוא היה קצת יותר חד, זה היה 1-0 לאשדוד. אסם גנאים לקולמה, עכשיו הפוסטו, גנאים, מחזיר לה פוסטו, חלילה, פוסטו לידו, הכדור של הפוסטו, ועכשיו חלילה, מוותר על הקרן, עדיין חלילה, מצב טוב, הולך לשער, וזה יוצא לקרן. עכשיו השחקנים של אשדוד באים לאלון יפת ואומרים לו שהכדור עבר את קו הרוחב. יפת נותן קרן לסכנין. בואו נראה את זה. הנה חלילה, אג'י סוגר שם את הפינה הקרובה. כדור של בוזגלו, יורד לדשא. אלון יפת בא, מוציא כרטיס. למי? למאור בוזגלו יוציא. על התחזות, נצטרך לראות את זה שוב, הנה הכרטיס הצהוב לבוזגלו, וסכנין כבר חשבו שיפת מצביע לנקודה הלבנה, אבל השופט היו תוכניות אחרות לגמרי, בואו נראה את בוזגלו, הנה כאן הוא יורד לדשא, יפת אומר התחזות של בוזגלו. את בוזגלו עם ודרן, היה עם ודרן, יבוריאן רוצה מסירה, עדיין בוזגלו, והכדור הזה נהדר, מהלך מצוין של מאור בוזגלו, זה בוזגלו שאנחנו מכירים, אבל סמי אג'י בקצות האצבעות מצליח להדוף את זה לקרן, הנה הפריצה של בוזגלו, עובר שם יפה גם את ודרן וגם את טופול, ואג'י מצליח ממש ברגע האחרון להדוף לקרן. מאיר כהן ממשיך לסדר את החומה, אוחיון ליד הכדור, חמישה אדומים בחומה, אוחיון מסובב את זה, איזה שער! איזה שער של משה אוחיון שחוזר בגדול לאשדוד, מקפיץ כאן 4,000 אוהדים, זה גול, 1-0 לאשדוד, 3 דקות בתוך המחצית השנייה, משה אוחיון עושה צעד וחצי לכדור, מסובב את זה, וזה נוחת ברשת של מאיר כהן, 1-0, יפה מאוד לאשדוד. בוריאן בצד הרחוק, הנה הביתה, והשער! שוויון אחת, אפוסטו! דקה 60, הלם באשדוד, בוגדן אפוסטו הרומני, השער השני שלו העונה. 200 אוהדים הגיעו מסכנין והם שמחים עכשיו עם השער הזה של אפוסטו. באשדוד לא נהנו יותר מדי משער היתרון של אוחיון, והנה מגיע השוויון. הביתה של חלילה, הכדור מגיע לאפוסטו ברגל ימין, שולח את זה לפינה של אג'י שלא יכול לעצור. שוויון אחת באשדוד, עוד מבט אחד על השער, אפוסטו משתלט יפה ושולח לפינה. חק בצד שמאל קסום, דור ראובן שולח את זה לתוך הרחבה, הנה באה נגיחה וזה שער של מקרייב, 2-1 לאשדוד, השלישי העונה של הבולגרי, דקה 79, אשדוד מחזירה לעצמה את היתרון, דימיטר מקרייב בנגיחה רץ לקבל את החיבוקים שלו על הספסל, איזו כניסה נהדרת לנגיחה של מקרייב, ושוב הקהל של אשדוד על הרגליים, הנה ההגבהה ותראו את מקרייב עולה גבוה ושם את זה בפינה של מאיר כהן, 2-1 לאשדוד. ודרן שולח את זה לאולצמן, קרופניק איתו,
הולצמן מצליח לקחת מקרופניק, מחפש למי למסור, הנה בא כדור קולמה, וזה נכנס! שער עצמי של קולמה! בשבוע שעבר הוא השווה נגד כפר סבא בנגיחה, הפעם הוא שולח את הכדור לרשת של מאיר כהן, אשדוד חוזרת במזל טוב לנצח, 3-1, חגיגה גדולה גדולה באשדוד, שניצחה בפעם האחרונה בסוף אוקטובר 2007 בבלומפילד את הפועל תל אביב, 12 משחקים ברציפות, אשדוד לא ניצחה, ועכשיו היא קרובה, קרובה לעשות את זה. יוני אפת מסיים את המשחק, 3-1 לזכותה של אשדוד, מזל טוב גדול מאוד לאלון חזן שחוזר לנצח אחרי תקופה ארוכה מאוד, סכנין סוגרת 3 משחקים רצופים בלי ניצחון, רק נקודה אחת בשלושת המשחקים האחרונים לשחקנים של אלישע לוי. אשדוד רצים עכשיו לחגוג יחד עם הקהל שלהם שלא שמח כל כך הרבה זמן.